אני שמולי קרוזובסקי מאופקים הרקוידש וצריך להגיע לכיוון באר שבע. שמולי קרוזובסקי? כן. כמה אתה? 19. מה אתה עושה בחיים? אני חושב לומד חזק, משמח את המסרון העיקרים. אפס להקה, יש לי תזמורת. אתה יכול לענות. הנה זה קורה עכשיו ברגע זה באקשן רץ מערכתית, בום טרח גודים בקרח, אקשן רץ, הכל פה רץ עם רם, מוישה יעלום, מה נשמע? זהו, הלכנו לכמה ישיבות. התקרה שמתפוצצה בכל אחד מהם, כמובן שלאחר מכן החזרנו אותה למקומה. היה שם עוצמות, עוצמות. גם אם אתה לא רוצה לרקוד, הרוקד. יש לי גם אירוע שאני עושה ביום שני בזאת השם. אירוע של יתומים הולכים להקפיץ אותם בזאת השם כל הכוח. יואי פלש, רכוח עם מוישה. אוהב אותך, להתראות, ביי. וואי, עוצמות, אה? מי זה? עם מי דיברת? אחד בשם מוישי. כל המוישי להם יהלומים. אתה יודע למה? קח את המוישי, נעשה איזה מוישי עליה. בואו נחשב להוריד את השין, יוצא מויה לזה, יהלום. למה אתה רואה את השין? בשביל לפרגן לו. מה יש ביום שני? יום שני אני עושה פה אירוע לאיזה משפחה של יתומים. שעה שעה שלנו עכשיו נפטר, יש להם איזה 9 ילדים. והקרובים שלו רצו שיהיה משהו שמח במצווה. יש לי להקת תזמורת, שלכן גם אנחנו נוסעים עכשיו לבאר שבע, יש לי שם כלי זמר. להקה שלך, שאתה המנהל שלה? כן. לא, אני אהיה הזמר. אתה זמר? כן. יש לי זמר באוטו. איזה יופי. אתה עושה מזה כסף? עוזרים לאימאלה. אה, לא אמרתי לך, אבא שלי נפטר לפני 6 שנים. אבא, תעזור שיהיה תחיית המתים, בוא ממשיך. אתה מאמין בתחיית המתים? בטח. אני אומר לך שזה הולך להיות. ואיך אתה מדמיין את זה? אני אגיד לך את האמת, אני מדמיין שאני אבוא יום אחד ביורצייט, בהילולה. נגיע כזה לקבר, נתפלל, וכל התפילות שכאילו אני מתפלל, גם אני מכניס בתוך. אבא, שתקום, אני רוצה לראות אותך. אני סוגר את העיניים, ופתאום אני שומע בום טרח עוקדים בקרח, המצבה זזה. הוא אומר לי, שמוליק בני, הנה זה... מה? לא, זה אמיתי. כן. עכשיו רצינו למסמד ראש. חיית המתים. כן. בן כמה היית כשהוא נפטר? 12.5. בגלל שאני קיבלתי וזה היה לי קשה, ואז אמרתי, אני לוקח את זה חיובי, אז נתן לי כוח לשמח את זה. אז אני יתום. איתך לא צריך, אתה משמח אותי. וואי, הכל שלי לא טוב, יש לי פה לך, אני צריך מזה. אז תן איזה, אה? לא, זה לא צריך. רוצה מים? ברוך אתה אדינו, אלוהינו מלך העולם, שקו, אוי, הנה יום התבואי. אמן. אז יאיר הפטיש, שלא דופק חשבון לי, שלא נוסע מהר בכביש, ואם אפשר נותן בקשיש, והוא התחיל לערוך את הטיש עם אח של יוסף בו קשיש, והוא כעת לאוכל גפילית פיש, והולך לאיתו כמו יש קשיש, אחד הבחורים הכי עליזים, אהוב על כולם במאת אחוזים. ונעבור לה, אין קהילה בלי דלים, אין אברך בלי סלדלים, אין ג'ינג'י בלי כתום, אין קדיש בלי יתום, אין צילום בלי קבר ואין שכונה בלי גבר, אין מדבר בלי ערים ואין ממשלה בלי שרים, אין דבר שמאפנט כמו ניגונים של קלרינט, אין אתיופי בלי טלטלים ואין אוטו בלי גלגלים, אין ערבים בלי משקפיים ואין על האש בלי כנפיים. יש מלא ערבים בלי משקפיים. צודק, אז זה רק בשביל החרוז. אז למה ערבי? בשביל החרוז תפוז. אין חרדי בלי משקפיים. צודק. נכון, נכון. אם תלך איתי במרכז, זה יהיה מפחיד. כל רמזור שאני אעצור, שמוליק, אתה מהקול הבא. ממש, אתה יודע כמה זה היה לי? אתה מה? אני הלכתי למשהו שכמו דה וויס. הקול הבא, משהו יותר חרדי. אוקיי. יש את האודישן הראשון, ואז מורדים, סילונים, אותו דבר. מה שאלת באודישן הראשון? אני אגיד לך את הפזמון. ואני אהיה לו אל היום, ויהיו, יהיה לי לבן, וחסתי. לא יסו, אי לא יסו ממנו, אני ליו ויו, ויו לבן. אז יאללה, תן גברי משהו, ממש, אני לא יודע איך להודות לכם, בעזרת השם שיהיה לי את ההזדמנות, אני אקנה לכם. שמחתי להכיר, אהוב. גם אני. תנק יו, הרב אלעד הצדיק, שמחתי להיות איתכם. להתראות, צהריים טובים. תחזיק מעמד, חביבי. אמן. שמור על עצמך.